איך זה הולך? It won't be nothing without woman arms. זהו, זהו. קוראים לי שלמה וטני. אני אדם שחולם להיות כוכב הוליוודי, כמו הזמר ג'יימס בראון. אני חושב שמה שיוצא לי מהפה זה גועל נפש. זה לא? בינתיים. אני מאמין בעצמי, אני מאמין שבהמשך הוא ישתפר. בהמשך, שאני אתאמן עליו, שאני אעשה את המיטב שלי, אז יהיה טוב, יהיה לי קול שלא מבייש זמר אופרה. אני מנהל בית הספר ואני התארתי לה להיכנס. שלמה. יש לך עוד כמה שנים טובות. עוד כמה שנים. עכשיו בבית, נכון? כן. מדהים. שלום. נעים מאוד. נעים מאוד. שנעים מאוד. מה שמך? אוריה. נעים אליי, נעים. שלמה. כן. יאללה. איפה האורגנית רק? הנה, זה נראה כמו אורגנית. נפתח אותה, נשים אותה על השולחן. אין לי ניגח. אתה תביא? יאללה. כל הכבוד, מדהים. נפי. זה כל מה שאנחנו צריכים. זהו. אני רוצה קצת שתספר לי עליך... להכיר אותך, מאיפה אתה מגיע, כאילו, תספר לי קצת עליך. אני מגיע מקריית אליעזר. ואני אוהב מוזיקה, בגלל זה נפגשנו, בגלל המוזיקה, כמובן. מוזיקה מחבר בין אנשים. בין אנשים, תמיד. תספר לי קצת על הרקע שלך, קצת על משפחה אולי, על אמא, על אבא, על אחים. משפחה אוהבת, ואימא שלי אישה טובה, ואח שלי תמיד עוזר לי. אז כמה אחים בסך הכל יש? ארבעה הייתי. עם ארבעה אחים? כן. יופי. נו, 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 אז, I feel so unsure. משהו כזה, נכון? כן. I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind the silver screen and all it said goodbye. I'm never gonna... I'm never gonna dance again. Guilty feeling hot. Guilty feel I've got no rhythm. Guilty feel I've got no rhythm. מעולה. טיפה בחיין. Guilty feel I've got no rhythm. עם בכי, בחיין. You defeat have got no rhythm. בום! שלמה. כן. אתה שר את זה יפה, אוקיי? אני רוצה קצת יותר רגש שם. אתה יכול להוציא קצת יותר רגש, בסדר? כן. רגש, אני רוצה להרגיש את שלמה הזמר. יאללה. בסדר, יאללה, go. 1, 2, 3, ו... I'm never gonna dance again. You defeat have got no rhythm. Though it's easy to pretend. No, you're not.
יופי. וואו. מה שחשוב לי להגיד לך, קודם כל תדע שממש ממש יש לך את זה. אתה ממש יכול להיות זמר טוב. ובעיקרון, בעיקרון צריך לעבוד על הכל. הכל לא, לא ישתפר בלי עבודה. בסדר? אין, אין קסמים, אין ניסים. בסדר? תהיה עבודה, יהיה שיפור, לא תהיה עבודה, לא יהיה שיפור. זה ממש עובד ככה. ואני ממש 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 נהניתי לעבוד איתך. תודה רבה. ממש מדהים. יאללה. להתראות. ביי. זה שיר תקשורת, שיר צילום. ואנחנו רואים, דרך השיעור הזה אני עושה סרט, והסרט זה עליי, שזה של הבגרות. והסרט זה על איך שאני רוצה להיות זמר. ואני רוצה להצליח בזה, ושחר המורה גם עזר לי להתקבל ללהקה, ובינתיים אני די משתלב שם טוב. אוקיי, מוכנים? מה אתה חושב, גיל? אתה חושב שאני אצליח או... אני חושב, אתה שר הרבה במקלחת. נו, ואני שר יפה? שר יפה. זה הכל מהמקלחת. אני אומר לך. רוצה להצליח בזה, ואני אשקיע בזה. בינתיים אני מנסה להשקיע. אני מנסה ואני הולך לחזרות, אתה יודע, כל יום ראשון שאתה משלם על זה. ואני רוצה, רוצה, באמת, אני רוצה להשקיע בזה, שבעתיד גם יהיה גאווה למשפחה ו... ולאמא. הנה, אחותך גם תראה אותך שתהיה גדול. מקווה, כן. שתהיה מעריצה. נכון? אני רוצה להראות לך משהו. יש פה סרטונים שלי, כמו שאמרתי לך, אני עושה, עשיתי פיתוח קול עם מישהי בשם אוריה. שלום, אחר. שלום. מה נשמע? הכל בסדר. יופי. קצת איחרתי, אבל לא נורא. קצת איחרת? מה, היה איזה משהו מיוחד אתמול? מונדיאל? כן, לא המונדיאל, משהו יותר טוב. מה? הלכתי לבית איך נראה לי, שם כאילו סתם התאמנתי עם הלהקה שם, עם איזה להקה אחת. יופי, אז קיבלו אותך ללהקה? אני חושב, לא יודע. טוב, נתחיל, ניכנס? כן. יאללה. טוב, אנחנו נדבר רגע. ברגע שאתה רוצה לבנות יחסים טובים ונכונים עם אנשים, אז זמנים זה דבר נורא נורא חשוב, במיוחד בעניין של להקות. אם זה להקות וכאלה דברים, יש להקות שמעיפות על כאלה דברים. איחרת שעתיים להסעה, שנוסעים למקום, זה סיפור, אתה עף, ואין, כאילו, אתה קלקלת את היחסים עם כל האנשים בלהקה הזאת, כן? כולם יודעים ששלמה אי אפשר לסמוך עליו, וחבל. ואני אראה לך עכשיו את שיעורי פיתוח הקול שלי. אז כאילו פעם קודמת התאמצתי וכזה, עכשיו זה הרגיש לי יותר נוח כזה. כי זה היה פעם ראשונה, זה ברור, זה כאילו. זאת אומרת, אם זה הרגיש לך עכשיו יותר נוח, זה סימן שהתקדמת. כן, לא התאמצתי ממש ולא... יופי. קודם אמרת לי, כשנפגשנו בפעם ראשונה, אמרת לי שיש לך קול צפרדע, אתה זוכר? כן. ועכשיו איך אתה מרגיש לגבי הקול שלך? עכשיו הוא יותר בסדר כזה. יותר בסדר? כן. יופי, אתה מרגיש שאתה יכול לשיר ושאנשים אחרים ייהנו מהשירה שלך? לא, עדיין לא, אבל... עדיין לא? אבל ייהנו, אבל אני יודע שבעוד קצת שיעורים ועוד מאמץ, אז אני יכול. אוקיי, מה צריך לקרות כדי שאנשים כן ייהנו מהשירה שלך? מה לדעתך צריך לקרות?
להתאמין על זה טוב. כמו שאמרת בתחילת השיעור, צריך להקפיד וזה. צריך כאילו לעשות את הכי טוב, לא, לא, יותר ממה שמצפים לך כאילו. צריך יותר, אז אני אנסה לעשות את זה. I'm never gonna dance again. ברגע שאתה תתחיל להתאמן על שירה ועל כושר גופני, מוטיבציה תגיע ביחד עם האימונים. נכון. היא לא תגיע מזה שאתה תחכה, תשב ונחכה שמוטיבציה תבוא. זה לא יקרה. בסדר? נכון. אז בדיוק כמו שעשית מאוד מאוד יפה ספורט, אותו דבר אימוני שירה. נכון. בסדר? כדי להתקדם, כי אתה מסוגל. אני מרגישה שאתה ממש ממש מסוגל. ואתה כישרוני מאוד, יש לך קול מעולה. יש לך קול ממש יפה. בסדר? כן. ואין סיבה שלא תגיע אם תרצה ותתמיד. ואני אנסה להתמיד כמה שיותר. יופי, מדהים. חכי. חכי. חיבוך. חיבוך. יאללה. ועם הזמן אני אמשיך ואתאמן בכל הדברים האלה, ואז אני אגיע לגדולה שלי, לרצון. מאז כיתה ט' אני חלמתי על זה. אני אפי מנהריה, 25, עובד באקו, המעמותה. פה זה בית שרנה, האולפן שלנו. להקת הגולדפינגרס, שלמה יצטרף לנו לפני בערך חודש ללהקה. שלמה תורם את עצמו דבר ראשון ללהקה. תורם הרבה סול. הוא משתלב מאוד טוב כאילו בהרכב כאן. ויאללה, בוא נעלה ללהקה. איתן, תיכנס. כמובן שהם כל כך כיף להיות איתם, וגם המוזיקה שמחברת בין כולנו. פשוט, זה אווירה נהדרת. אז מה אתה אומר, איך אני שר? איך שרתי פה לפחות? זה יפה. שרתי יפה? יש לך עוד דירתה. חשבת? לא, אני יודע. אני יודע, כן. אתה תצליח. Wise men say, only fools rushing. עוד מעט נדבר על זה. But I can't help. Falling in love with you.